הגענו לדובר האחרון שלנו הערב, שווה היה לחכות, אני מבטיחה. אני שמחה להזמין לבמה חבר יקר ודוקטור בפני עצמו, דוקטור רונן סוניס מהמחלקה לתרגום באוניברסיטה העברית בירושלים, מתרגם אקסטראורדינר, ויספר לנו קצת על שלונסקי כמתרגם. אז באמת כל הכבוד למי שצלח את הערב והגיע עד לכאן. אני מקווה שאני אוכל לספק לכם בידור טוב לא פחות. בכלל, בהתחלה אני רוצה להגיד עוד משהו על אסף, על אסף ברטוב, שהוא העורך והמייסד של פרויקט בן יהודה, שאולי אתם לא יודעים, אבל אתם יודעים שלפני כמה שנים הוא עזב דה פקטו את ארצנו ונסע להועיל לכל העולם, ולא רק לתרבות העברית, ועכשיו בוויקימדיה, ועוזר להקים רשתות של וויקיפדיה, בכל מיני שפות שעדיין אין בהן ויקיפדיה, בכל מיני מקומות שאין להן גישה. אני הכרתי אותו בכלל על רקע של חוגי בית. אסף ערך כמה חוגי בית ללימוד יוונית וללימוד לטינית, אבל ספציפית החוג בית הראשון שהוא ערך ואני השתתפתי בו, היה חוג שבו קראנו את האיליאדה בעברית, בתרגום של צ'רניחובסקי, ובאותו הזמן אסף כבר יכול היה לקרוא את המקור ביוונית, אומרית. וכך יצא שאנחנו קבוצה של לא הרבה אנשים, היינו עוברים על העברית של צ'רניחובסקי, וקוראים ושונים אותה פעמיים תרגום ופעם אחת מקור, כן? פעם את צ'רניחובסקי, קצת הערות על היוונית, וקצת הערות על העברית של צ'רניחובסקי. אז בעצם את אסף ברטוב הכרתי על רקע התרגום. אז עכשיו אני מאוד שמחתי להתבשר שאברהם שלונסקי עולה לאתר בן יהודה, לאתר פרויקט בן יהודה, ובאמת הוא גם משורר מאוד מאוד חשוב, ובעיקר מארגן תרבות מבריק מעין כמוהו, והוא ידוע לנו כמובן גם כמתרגם, בין היתר של יבגני יונייגין ועוד הרבה מאוד דברים אחרים. אבל אני בכלל הייתי רוצה להתחיל ממקום אחר. כלומר, כולנו יודעים מה זה תרגום. הרי זה כמעט מובן מאליו, כן? מה הייעוד של התרגום? תרגום אמור איכשהו לסייע, כן? כמו שאנחנו, המילה החדשה הזאת, להנגיש. התרגום אמור לסייע למי שלא יכול לקרוא את היצירה המקורית בשפת המקור, וצריך לקרוא אותה בעצם בשפת היעד. וזו אולי הפונקציה הכי חשובה של התרגום. בלי זה אין תרגום, כן? זו, אם תרצו, קללת מגדל בבל, כן? אלוהים בלל את כל השפות, ומעכשיו אין לנו ברירה. אם אנחנו רוצים להבין מה נאמר בשפה אחרת, ואנחנו לא דוברי אותה שפה, אנחנו חייבים להיעזר בתרגום. אלא שלא בכך מתמצא העניין. והמעניין הוא שלתרגום יש כל מיני פונקציות אחרות לגמרי, שבכלל, במחשבה ראשונה, אנחנו לא חושבים עליהן. מעבר להסביר לנו, לתת לנו את האפשרות לקרוא בשפה שאנחנו לא מכירים, התרגום, מטבע הדברים, גם מציף על פני השטח משהו שכבר שקע. לדוגמה, אם עכשיו התפרסם כאן תרגום של איזה סופר או משורר שפעל, נגיד, לפני מאות שנים, פתאום אנחנו נראה מאמר בעיתון שידבר על הסופר והמשורר הזה, ולפעמים הדברים האלה יכולים להיות ממש קריטיים. אנחנו יודעים יפה מאוד, זה בעצם דומה למה שפרויקט בן יהודה עושה, כן? פתאום משהו ששקע לפני שנים רבות צץ ועולה על פני השטח. את הדבר הזה, הרבה לפני האלקטרוניקה והרבה לפני המחשבים, תרגומים גם כן היו עושים. מהרגע שתרגמנו משהו, מתחילים לדבר עליו. פתאום הטקסט צף ועולה. כמו לפרסם ספר שהמהדורה שלו אזלה מחדש. אבל, לפחות בדור של שלונסקי, היה לתרגום עוד מטרה. מטרה שבעצם לא הייתה לה עד לפני הדור, או לפני הדור של שלונסקי. בדור של שלונסקי, כאשר השפה העברית הייתה בשיא תחייתה, כן, אנחנו מכירים את התחייה של השפה העברית, זה כמובן התחיל לפניו, אבל אז כבר הייתה תנופה, וכל יצירה חדשה שתורגמה לעברית, זה עוד גבעה שהעברית כבשה. זה עוד דבר שהעברית פתאום מסוגלת לעשות.
שלונסקי תרגם את יבגני אונייגין, אגב, לא היחיד שתרגם את יבגני אונייגין, תרגם אותו בדיוק באותה השנייה שיצא לאור תרגום אחר של יבגני אונייגין, תרגום של אברהם לוינסון, ושניהם יצאו באותה שנה, שלא במקרה, ב-1937, כי זה בדיוק היורצייט, המאה השנה לפטירתו של פושקין, מחבר יבגני אונייגין. ובכן, כאשר שלונסקי ולוינסון תרגמו את יבגני אונייגין בפעם הראשונה לעברית, כמעט בפעם הראשונה, היה לזה גם בעצם חג לאומי, כן? הנה, העברית כבר מסוגלת לתרגם לעברית אפילו יצירה אדירה, לפחות בעיניהם, כן? הם יוצאי התרבות הרוסית, לפחות יצירה אדירה כמו יבגני אונייגין לעברית. ועכשיו אם תשאלו את עצמכם, זה קצת מוזר, כי בסופו של דבר, למי הם בעצם מתרגמים את יבגני אונייגין ב-1937? הם פועלים בארץ, שניהם, גם אברהם לוינסון וגם אברהם שלונסקי. רוב, בערך 1937, כמה קוראי עברית יש במדינה הזאת, שעוד לא קיימת בעצם, בארץ ישראל? כמה דוברי עברית בכלל יש? כמה מאות אלפים? כמה מהם דוברי רוסית? שאלתם את עצמכם פעם? כן, די הרבה, די הרבה. כמה מהם מכירים את יבגני אונייגין ברוסית? הרבה מאוד. גם אלה שלמדו בפולין, אפילו אלה שהגיעו מגרמניה. כן, מה? כן. קדימה וגם ברווס, לפעמים אפילו זוכרים בעל פה סטנזות שלמות מיבגני אונייגין. אני יודע את זה מהבית, כן? היו מצטטים לי לפעמים את היצירה הזאת, ספציפית, הלוך וחזור, כי הרבה מהדברים, הרבה מהמשפטים מתוך יבגני אונייגין הפכו להיות פתגמים ברוסית. אז לשמי, לעזאזל, שלונסקי צריך לתרגם דווקא את זה לעברית עכשיו. ולמה לעזאזל? האם הוא באמת, הוא ואברהם לוינסון, האם הם התכוונו לדורות הבאים ב-1937, שלא ברור בכלל אם תהיה מדינה, כמובן, היינו רוצים להאמין, כן? אנחנו היינו רוצים להאמין שהיהודים יישארו כאן, ויהיו כאן דורות של דוברי עברית, וכל זה אומנם... טוב, אוקיי. כל זה אומנם קרה, אבל זה קרה יותר מאוחר. אז למה לעזאזל לתרגם דווקא את היצירה הרוסית הכי מפורסמת לעברית, כאשר רוב הקוראים הפוטנציאליים יכולים לקרוא אותה במקור ואפילו זוכרים אותה בעל פה? לזה אני חייב לומר, יש רק פתרון אחד. שלונסקי כנראה לא תרגם את זה רק בשביל לא מי שלא מסוגל לקרוא את יבגני אונייגין במקור. שלונסקי תרגם את זה דווקא לעולים חדשים שהגיעו מרוסיה ויכלו לקרוא את התרגום כדי ללמוד עברית. יפה. וזה בעצם... שלונסקי ניצב בצומת התרבותי הזה, וזה זמן יוצא דופן. כי לפני זה לא היה כדבר הזה, ואחרי זה לא היה כדבר הזה. לפני זה דיברו היהודים פחות רוסית, אחרי זה דיברו היהודים יותר עברית, כן? ולעשות כמעשה שלונסקי, ולייצר מעין מילון פיוטי, לא קטן, של שפה עברית פיוטית, שנועד בעצם לאנשים שיעשו עכשיו את התרגום במהופך, ועל כל משפט שהם יקראו בעברית, הם בעצם יזהו את המקור, וילמדו ככה עברית, על כל המקורות שלה, זאת נקודה מאוד מאוד מיוחדת בזמן, וזה אולי ייחודו של שלונסקי. אז כשהיום אנחנו קוראים את יבגני אונייגין של שלונסקי, ונורא נורא מתלהבים מהעברית, אבל לפעמים לא מבינים בעצם כל כך מה הולך שם, וזה קורה יותר ויותר. היום דיברתי עם מיקי גלוזמן, פרופסור מיקי גלוזמן שדיבר ראשון, והוא באמת אמר לי אתה רוצה לדבר על שלונסקי? כן, הסטודנטים לא כל כך מבינים מה הוא כותב. וזה באמת נכון. אז עכשיו נראה בעצם כמה דברים שכתב דוב סדן, שאגב, היום התבשרנו שהוא עולה לפרויקט בן יהודה. אז אלה דברים שכתב דוב סדן על תרגום יבגני אונייגין, ואז מיד נעבור לסקנדל הגדול. כן, אני מבטיח סקנדל.
עינינו הרואות מה גדולה הקרקע ומה מרובים שדותיה לרוחב הדרכים ולעומקם, כן, דרך זה גם זכר, ששימשו את התרגום שלפנינו. והעיקר, רק מי שיודע בטבעה של הקרקע לשכבותיה, מי שהוא מושרש במצע נרחב זה, המבריח מלוא תולדותיה של לשוננו, יתאם טעם התרגום לאמיתו, ולא יתקפחו לו כל קמת נוי וגומת חן. ועיקר העיקרים, בלעדי המצע הזה לשיעוריו, אין בלשוננו אפשרות של תרגום של אמת, על אמת יהודו וייעוד אמיתו. פה דוב סדן מנסה קצת לכתוב בסגנון שלונסקי, אני חושב. אוקיי, בסדר גמור. אז עכשיו קצת, ממש בקצרה, היסטוריה וסקנדל. אז בעצם נתחיל מתקופת ההשכלה. תקופת ההשכלה הייתה בעצם תקופה עם ספרות מאוד מיוחדת, היום נורית גוברין בדיוק הזכירה את זה, שהיא התקופה המוזנחת ביותר. ואני חייב לומר, לא כל כך באשמת הקוראים. יש להשכלה גם את הבעיות שלה. כן? זאת תקופה הירואית, תקופה שבה, אם אתם זוכרים, הסיסמה הייתה, היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. סיסמה אחרת של מנדלסון הייתה, הבה נהיה גרמנים בני דת משה, כן? כן. יותר טוב? טוב, אוקיי. אבל הספרות שנכתבה בתקופה הזאת הייתה רוויה עד מעל לאוזניים בציטטות. בציטטות בעיקר מן המקרא. ספציפית מן המקרא, כמעט לא מהמשנה ולא מהתלמוד ולא מהמדרש ולא משפת רבנים ובוודאי לא משפת ימי הביניים העברית, אלא בעצם חזרה למקרא. והאפוס המקראי והפואמה המקראית ומחזות המוסר המקראיים מילאו את כל השטח. והנה מה שכותב ביאליק על הסגנון של ההשכלה. הוא כותב את זה כמובן כדי לשבח ולהלל את מנדל המוכר ספרים, שהוא הראשון שלדעתו שכבר עזב את ההשכלה וצעד צעד לכיוון הנוסח, הנוסח של התחייה, שלו עצמו, של ביאליק. מה היה כוחם של המספרים הקודמים בציור? בציור, כלומר בתיאור. ציור, כן. כוח ילדים. לחיים כהווייתם, לטבע ממש, לנפש האדם כמו שהיא, אין בכל סיפוריהם סימן וזכר. הוא מדבר, נגיד, על מפו ועל סופרי ההשכלה. איתם היה מסרט כל הימים על גבי הקליפה, ואל התוך לא חדר. סיפוריהם היו נראים על כן כעקורים מן העולם וכנטולים מן החיים. עומדים היו מחוץ למקום ולזמן, בעלי אותם הסיפורים, בהימשכם אחרי הפסבדו-ביבליות, אחרי הסגנון הכמו מקראי, נזהרו מלקרוא את נפשות סיפוריהם אפילו בשמות שאינם בתנך. כלומר, פלדש וידלף הם שמות כשרים, אבל מנדל וסיינדר אסורים. לשם ציור הטבע, אף לכך היו מוכנים בידם שניים, שלושה מטבעות מחוקים מן התנך. כן, אם הסופר היה רוצה לדבר על ליל אביב, הוא היה כותב, הירח יקר הולך. זה מאיוב, למשל. ואילו אור יקרות וכיפאון, רמז לליל חורף. אור יקרות וכיפאון זה מזכריה. כן. והמהדרין מוסיפים, רוח קדים מצפון בא, או הנשר יעביר נץ לשחקים. האוזניים לא היו שומעות מה שהפה מדבר, והחוש לא השתתף במה שהיד כותבת. רצה אדם לתאר את הנערה, עמד וכתב, ספיר גזרתה, או עיניה כתרשיש, והוא לא ראה ולא ידע מימיו, לא את הגזרה, ולא את הספיר, ולא את התרשיש. דומה היה כאילו נטלו מן הסופרים כל חמשת חושיהם, והם משמשים רק בכוח הדיבור והאמונה והשערה בלבד. וכך כתב ביאליק, אגב, יש לזה גם סיבות, הוא דיבר על פרוזה, כן, כמובן, אבל בשירה יש לזה סיבות יותר טובות, כי בהשכלה היו סופרים הברות, בלי משקל קבוע. אתם יודעים, כשאין משקל קבוע, אז מאוד מאוד קל להכניס איזה ציטטה מהתנך שאתם רק רוצים.
והכל התמלא בגודש של ציטטות מהמקרא. ובאמת כמו שביאלי כותב, בנוסחאות קבועות. כן? אבל אז קרה משהו. ביאליק באמת הכניס, אחד מהאנשים החשובים שהכניס לספרות העברית, את המשקל הטוני סילאבי בהעברה האשכנזית. ואז קרתה טרגדיה איומה. ביאליק היה וירטואוז אדיר במשקל הזה, כן? והנה הוא מגיע בסופו של דבר לארץ ישראל, וכאן מדברים כבר בעברית, בעברה ספרדית, וכל הדבר, כל הבניין הנהדר שהוא עבד עליו, שהוא בעצם טרח ובנה במו ידיו, הוא וצ'רניחובסקי ואחרים, קרס. ועכשיו, מה עושים? ובכן, מה עושים? חוזרים אל המשקל המקראי בעצם. והנה קרה המקרה, ובשיא העניין, זה באמת ויכוח נורא והיום, מתקיים קונגרס ציוני, והרוויזיוניסטים תובעים להדיח את חיים ויצמן. כן? לא כל כך מזמן היה סקנדל אחר, ובו הצעירים שמונהגים על ידי אברהם שלונסקי, עוזבים את אגודת הסופרים, עם כתב העת שלהם, כתובים, ובעצם מפנים עורף לאגודת הסופרים ולביאליק ומתחילים גל חדש. וביאליק החליט לכתוב על זה שיר, שיר ויכוח, שיר זעם, שיר תוכחה, בסגנון הנביאים, וכאן לא חשוב אם הוא בעברה ספרדית או בעברה אשכנזית, כי הוא לא כתוב לא בעברה ספרדית ולא בעברה אשכנזית, הוא בעצם כתוב בסגנון מקראי בלי המשקל. והשיר הזה כמובן נקרא, ראיתיכם שוב בקוצר ידכם. האם יצא לכם לשמוע אותו בבתי הספר? כי בדור שלי כבר לא למדו אותו. אני לא אקרא את כולו, הוא לא שיר נעים, אבל רק כדי לסבר את אוזניכם, אני עכשיו אנסה להיכנס למתחת לאור של ביאליק, זה יותר קשה. ראיתיכם שוב בקוצר ידכם. ראיתיכם שוב בקוצר ידכם, ולבבי סף דמעה. סף, אגב, זה גביע או קובעת. כלומר, הלב שלי הוא גביע מלא בדמעות. כן? איכה דלותם פתאום? איכה חדלתם ישע? איכה נעזבתם בדד עובדי עצה ונתיבה, ללא מכונן ומשיב נפש, וללא מכונן צעד? מי אסף גיל הבדות מעיניכם? ומי קיבה שביב אישה? למה שפל כולכם היום? ומדוע כה נבלה שפתכם? וכולי וכולי וכולי, שיר כזה, די ארוך. וכאן קרה דבר מעניין. עמדו בתור כדי להיעלב מהשיר הזה. מצד אחד עמדו הרוויזיוניסטים בתור וראשם ז'בוטינסקי, איך ביאליק שכתב את בעיר ההרגה פתאום שוכח את כל מה שהוא כתב. מצד שני נעלב שלונסקי, כי הוא פירש את כל דבריו של ביאליק כאילו זו התקפה אישית עליו ועל חבריו לכתובים. והוא כתב כמובן איך סופר עונה, כן, כמובן. אז ז'בוטינסקי כתב מסע אמנם ביידיש, וגם היא תופיע בסופו של דבר בפרויקט בן יהודה. אבל הנה תגובתו של אברהם שלונסקי. ביאליק נתן לנו שיר של כעס, והוא רובו ציטטין. כל פסוק כה אמר. כל ביטוי דכתיב, כה אמר ישעיהו פרק פלוני, וכה אמרו חזל בראש פרק במסכת השבת. זהו תשבץ ממרות נאה, מלאכת מחשבת המעידה על שררה בלשון, אבל לא ביטוי פרטי השואב מן הפנימיות של הזעם האישי, של מדבר בעדו בדור כך וכך. זוהי יריה מסוגננת בכלי נשק שאולים ביד בקיאה מבית העתיקות. וכל העני איהו, כן? אבוי הזדעזעו היצרנים והלקוחות הספרותיים, התמימים והבלתי תמימים. את רבינו דקרת, כן? העזת לפגוע בביאליק, כן? פוגרום עשית בשירו של ביאליק. את הכל בו אתה פוסל. האין זה יותר מדי? אולי תרחם בכל זאת? נניח שיש קצת היגיון בדברי ההסבר שלך, סוף סוף הכל תלוי בטעם, אבל איזה סגנון, איזו עברית, הלא תודה? לא, איני מודה.
איני מודה שעדיין לא הגיעה השעה לחדול מן ההתמוגגות המשכילית לגבי משמני המליצה ומכמני שפת עבר. נדמה לי כי כבר הגענו לאותה תקופה שבה ידיעת הלשון ושליטה סגנונית נערכות לגבי סופר בקנה מידה נורמלי כמעט, מתוך דרישה מובנת מאליה כבכל אומה ולשון. אבל הנה באים המתמוגגים הללו ומעידים עלינו כי עוד לא נחלצנו מן הלשון קודשיות. טוב, אז עכשיו יש פתאום יש לביאליק בעיה, כן? ראיתם מה הוא כתב על ההשכלה. בעצם פה באים ומאשימים אותו במה שהוא עצמו האשים את משוררי ההשכלה וסופרי ההשכלה. טוב, ביאליק לא נשאר חייב. אז הנה התגובה שלו, היא כבר בפרויקט בן יהודה. וכאן הוא כותב בפשטות, אני כבר אקצר, שזה נכון שאני לוקח מהמקרא, אבל אני לוקח לא רק מהמקרא, אני לוקח גם מהמשנה ומהתלמוד ומרבדים אחרים, והכי חשוב, אני לא משאיר פסוק כצורתו. זאת אומרת, אני לא כמו משוררי ההשכלה שמביאים עוד ציטטה מהתנך ועוד ציטטה מהתנך ועוד ציטטה מהתנך. כשאני מביא לכם ציטטה, אני תמיד משנה משהו. אני תמיד לא משאיר את הפסוק כצורתו. והנה זו באמת התגובה של ביאליק. אותה כבר אפשר לקרוא. למאמר שם קוראים משהו על מגילת האש. את זה הוא כתב למגילת האש. אבל זאת, למרות שזה על מגילת האש, זאת בעצם תשובה לשלונסקי. טוב, עכשיו נסתכל רגע על שלונסקי. אתם זוכרים מה אמר עליו דוב סדן? כן? רק מי שיודע את טיבה של הקרקע לשכבותיה ועוד מכיר את מלוא תולדותיה של לשוננו, יתאם טעם התרגום לאמיתו. זאת אומרת, בתקופת ההשכלה היו משבצים כל מיני ציטטות מהתנך. ביאליק ומנדלי וכל הדור הזה כבר מכניסים גם קצת מהמשנה ומהתלמוד ולא משאירים פסוק כצורתו. ומה לדעתכם עושה שלונסקי? עכשיו, שוב, אני עובר מן המקור אל התרגום. ובכן, שלונסקי גם כן מצטט, אבל הוא מצטט מביאליק. דווקא. אחרי כל מה שהוא אמר על ביאליק, הוא מצטט מביאליק. הנה למשל, תרגום של שלונסקי מתוך שירת רוסיה, שיצא ב-1942. תרגום לשיר של אנה אחמטובה, ואתם קוראים אותו, זה כבר בעברה הספרדית כמובן. תרגום מאוד מאוד ידוע, הוא השפיע על דורות, בעצם על כל הדור שבא אחרי שלונסקי. כן? זה נקרא עדינות אמיתית באחרת. כן? פה, דווקא בתרגום, יש ציטטות, דווקא מתוך שיר של ביאליק. שיר שנקרא העיניים הרעבות. כן? העיניים הרעבות האלה שככה תטבנה, השפתיים הצמאות האלה השואלות נשקנו, האופרים ההורגים האלה הקוראים תופסנו, חמודתייך הצפונות שסובעה כשאול לא תדענה. וזה לא מה שאחמטובה כותבת ברוסית במקור, כן? היא כותבת לא תטבנה, כן? היא לא כותבת מבטך הנפשי מה יודעת, הטובעים בל ידעו סובעה. היא אומרת, אוי, כמה אני מכירה את המבטים שלך, בלי נפשי. כן, כמה אני מכירה ולא יודעת, כן? את המבטים העקשניים האלה שאי אפשר להסביע אותם. זה בעצם מה שכתוב. אז שלונסקי משנה את מה שאחמטובה כותבת קצת, אבל לאן הוא הולך? לכיוון ביאליק דווקא. זאת אומרת, עכשיו יש לנו הרחבה עוד יותר גדולה. אגב, הבאתי כאן עוד דוגמה אחת קטנה, להראות ששלונסקי לא מסתפק כמובן בלצטט ביאליק, הוא מצטט גם את מה שביאליק היה יכול לצטט. למשל, זה שיר מאוד ידוע של חלבניקוב, כן? זה באמת שיר מאוד מאוד קצר, אז עוד שנייה אחת נקרא לכם אותו. כותב ולימיר חלבניקוב, הוא פוטוריסט רוסי, לא הרבה דרשתי. יותן לי כד מים וקו של חרובים, ואלה השמיים ואלה האבים. עכשיו אני שואל אתכם, זה נראה לכם מה שולימיר חלבניקוב כתב ברוסית? לא. ולימיר חלבניקוב כתב משהו כמו, אני צריך רק חתיכה של לחם וטיפה של, וטיפה של חלב. אין פה לא לחם ולא חלב. יש כאן
כן, קד מים וקו של חרובים. למה קו חרובים? בגלל תלמוד בבלי. כן, שהיה מסופר על רבי חנינה, שדי היה לו בקו של חרובים מערב שבת לערב שבת. והנה מגיע שלונסקי ומכניס לנו את העניין הזה מהגמרא אל תוך התרגום. עכשיו אני שואל אתכם, איזה קורא יכול ליהנות מן היצירות האלה? כן? זה צריך להיות קורא מאוד מיוחד, שמכיר מצד אחד גם מה שאחמטובה כתבה, וגם את מה שביאליק כתב, גם מה שולימיר חלבניקוב כותב, וגם את הסיפור הזה מהתלמוד. וכל זה כדי שהוא יוכל באמת ליהנות מן השיר הזה. לכן זה לא כל כך מפתיע שהיום באמת באים אל שלונסקי ואומרים זה קצת קשה לנו. אבל שימו לב, זה מעין מטאפורה נוצרת כאן. זאת אומרת, מה בעצם שלונסקי מנסה לומר לנו? מנסה לומר לנו, הנה, אחמטובה. אולי חדש לכם, אולי זר לכם, אבל בעצם תראו כמה זה דומה לביאליק. כן? או חלבניקוב, אומרים לכם שהוא פוטוריסט, רוסי, אבל בעצם תראו, הנה, זה עובד ממש כמו מטאפורה, התרגום הזה. בעצם פתאום יש לנו את קו החרובים הזה, וזה מעודד, מהדהד את התלמוד. טוב, עכשיו אני אסיים רק בדבר אחד מאוד קטן, וזה להראות לכם שהמסורת הזאת של שלונסקי בכל זאת מכה שורשים וממשיכה. הנה תרגום של ויזלטיר, מאיר ויזלטיר, עדיין חי, יחד איתנו, כן? לשיר של בודלר, ונראה אם אתם מזהים את שירו של ביאליק שעומד בבסיסו של התרגום הזה. ובכל זאת אהביני לבבית, היי אם, ולו לכפוי טובה, ולו לאיש נפסד, פילגש או אחות, האם מתיקות בת יומה של עטרת סתיו או של שמש רד, עניין חטוף או רבע קבר וחומד, תני לי ואכבוש פניי אצלך בחק, וידע בגעגועים לקיץ הלבן יוקד, טעם של קרם סתיו אחרונה, צהוב מתוק. נו, כמובן שאנחנו מזהים כאן את הכניסיני של ביאליק, כן? אז זה כנראה בגלל שביאליק קרא את זה אצל בודלר קודם. ובעצם מה שעושה ויזלטיר זה להחזיר עטרה אל היושנה, כן? אז הנה לכם ככה על רגל אחת ממש היסטוריה של השיבוץ בתרגום השירה העברית. ותודה רבה לאסף, ותודה רבה לכם שהזמנתם אותי והקשבתם לי. תודה לרונן סוניס ולכל שאר הדוברים שלנו הערב. תודה לכם שהחזקתם מעמד בערב שהתארך שעה מעבר למצופה. תודה לכל מתנדבי הפרויקט ולצוות העמותה לספרות עברית שחלקם נמצאים פה איתנו היום. תודה למשפחות שתורמות לנו רשות פרסום. תודה גם לשי גרנות ולרותי שעושים איתנו, רות יואל, המעצבת שלנו והמאפיין שלנו שעבדו איתנו על האתר החדש בשנתיים האחרונות ועוד ימשיכו לעבוד איתנו. ותודה למפעל הפיס שבזכות מענק ממנו בכלל הצלחנו להרים את האתר בהמשך למה שדנן מגור אמר. תודה גם לאסף ברטוב שלפני 18 שנה הקים את הפרויקט. אני מאחלת עוד מצליחות לא פחות ועם הרבה הנגשה חדשה של יצירות נוספות לציבור. תודה לכולכם וערב נעים. ותודה לשני שהרימה את האירוע הזה פחות או יותר מהרגע להרגע.